היי, מה העניינים? בוקר, יום ראשון, אני הולך פה בשביל, ומה אני בעצם עושה השבוע, אתם יודעים? עכשיו, חוץ מללכת כל בוקר, לחזור להליכות שלי, לשמוע פודקאסטים תוך כדי, קצת מוזיקה, קצת אנרגיה על הבוקר, הליכה, אני עדיין עם יד שבורה, אבל נסתדר בלי זה. עם זה, יש לי פחות 4 אצבעות פה ועוד 5 אצבעות ביד שמחזיקה את הטלפון, אז הכל בסדר. אבל מה שאני כן הולך לעשות השבוע זה לעשות דבר כזה. פעם בשלושה חודשים אני לוקח שבוע לעצמי, ומה שאני עושה באותו שבוע זה לתכנן. עכשיו, הרבה מהאנשים אומרים לי, מה אתה מבזבז את הזמן בלתכנן, לשבת, אני רואה אותך חושב, יושב ליד חוף הים, עושה הליכות, מחשבות, כותב, ממלא מחברות, יאללה, די כבר, תחזור לעבודה, תרביץ. אבל אני רוצה להגיד לכם שהעצירה הזאת, שזה לא ממש עצירה, כי אני בעצם מחלק את היום, החלק הראשון של היום שלי הוא מחשבות, הוא תכנון וכל הדברים האלה, ואחרי הצהריים אני משאיר ללקוחות שלי, לקוחות שאני מלווה אותם, לקוחות שאני עושה להם ייעוץ, אנשים שקנו ממני מוצרים, כמו, לא יודע, דרך אגב, לפני שאני שוכח, אם אתם רוצים לתכנן דברים כמו שצריך, אז יש את E2A, אני אשים לכם פה לינק למטה, אבל איך לעבוד, איך לתכנן את הדברים וכולי, כל הדברים האלה תלמדו בתוך זה, 90 דקות של תוכן שווה ברמות מטורפות, עוזר לי כבר מעל 5 שנים לעשות תכנונים בעסק שלי, והביא אותי לרמה שבה אני נמצא, וגם הביא אותי לרמות הבאות. והתכנון בעצם שאני עושה, הרבה אנשים שואלים אותי בעצם, מה אתה מתכנן? מה יש לך כל כך הרבה לתכנן? אז כל שלושה חודשים אני תופר בין 7-10 משימות גדולות, מטרות גדולות ששמתי לעצמי. חלק מהמטרות האלה, סליחה שאני מסובב עם משקפי שמש, פשוט השמש פה מאוד מאוד חזקה, והסתפרתי, אז צריך את הכובע. שבוע שלם שבו אני מתכנן את השלושה חודשים קדימה, זה בדרך כלל, זה תמיד יהיה השבוע האחרון של אותו חודש, וביום שישי עליתי על רעיון שאולי אני אקח את השבוע הזה ואני אקדים אותו. זה אומר שאני לא אחכה לסוף החודש השלישי כדי לתכנן את השלושה חודשים הבאים, אלא אני אקח דווקא את השבוע הראשון של החודש האחרון מבין השלושה. אז ניתן לכם דוגמה, אוקיי? שזה לא יהיה לכם מבולבל. אז נגיד אני מתכנן עכשיו את יוני, יולי, אוגוסט, אז כשאני ארצה לתכנן את ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, אני אבוא לשבוע הראשון של אוגוסט, כן, כשכולם בחופש, אני אשב ואני אתכנן את ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, אוקיי? מה שזה ייתן לי, מעבר לשבוע שלם שאני אוכל לתכנן, אני לא אהיה בלחץ, כי השלושה חודשים האלה לא מתחילים מיד כאן ועכשיו, אלא יהיה לי עוד בערך שלושה שבועות לרוץ ולעשות פיינטיונינג, מה שנקרא, שיפורים וחידודים קטנים אחרונים, סליחה, אני מחליף יד, פשוט כואבת לי היד מאוד. זה באמת כואב הדבר הזה. אני אספר לכם מה קרה פה. אז כמו שאמרתי, אני לוקח את השבוע הראשון של החודש האחרון בשלושת החודשים כדי לתכנן את השלושה חודשים הבאים. עכשיו, אין לזה, יכול להיות שבדיעבד יש לזה כן קשר, אבל מבחינתי אין לזה קשר ישיר לארבע רבעים החשבונאים שאנשים מבחינת הנהלת חשבונות מתעסקים בעסק שלהם. זה יותר בעקבות ספר שקראתי, שאני ממליץ לכם לקרוא אותו. הוא נמצא, הוא באנגלית, אבל מאוד מאוד עושה שכל ומסביר מאוד מאוד את הרעיון מאחורי זה. קוראים לספר הזה The 12 Week Year, השנה של 12 השבועות. בריין מורן, ולא זוכר את השם של הבחור השני שכתבו את זה, חפשו את זה באמזון, תזמינו, אחלה ספר, נראה כזה ספר לבן עם כיתוב אדום, וזה, הכותרת שם זה איך להספיק ב-12 שבועות מה שאנשים מספיקים בשנה שלמה, 12 חודשים, וזה באמת זה, אוקיי? בגדול, אתם מתכננים את מה שאתם רוצים לעשות במהלך השנה הקרובה, או הוויז'ן, אתם מתחילים מוויז'ן, וזה מה שאני עושה היום. התחלתי כבר לבנות הוויז'ן שעבר, אבל זה לא היה לי מספיק חד, אז אני הולך לעשות את זה היום עוד מעט. לבנות ויז'ן ארוך טווח, זאת אומרת, הוויז'ן של 10 שנים קדימה, 20 שנה קדימה, להסתכל רחוק, רחוק, רחוק מאוד, ולשלול את עצמי לא איך אני הולך לעשות את זה, אלא מה יקרה אם אני אעשה את זה. אוקיי? אז זה פותח לנו את המחשבה.
כי אנחנו מאפשרים, אוקיי? מה יקרה אם? ואז אחרי שאני עושה את הוויז'ן הזה, שבטח ייקח לי איזה שעתיים שלוש, אולי יותר, אני הולך בעצם לעשות תכנון של שלוש שנים הקרובות, ואז בעצם את התכנון של 12 השבועות, שהם שלושה חודשים, שהרעיון הוא שב-12 השבועות האלה אנחנו בעצם מאפשרים לעצמנו להשיג הרבה הרבה יותר, בגלל שאנחנו ממוקדים, אנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו רוצים, אנחנו יודעים מה אנחנו מתכננים לעשות, אנחנו יודעים מה השאיפות שלנו, מה המטרות שלנו ומה המטרות הרחוקות שלנו. זוכרים שעשינו ויז'ן של, דיברתי שאני הולך לעשות את זה היום, ויז'ן של 20 שנה קדימה, שזה לא קל. כאילו היום אני בן 42, אז לחשוב מה יהיה בגיל 62 זה מאוד מאוד קשה. יש אנשים שזה מאוד מאוד מעציב אותם לחשוב מה יקרה כשאני אהיה בגיל 62, מה אני אזדקן וכל הדברים האלה. אני דווקא לא במחשבה הזאת, אני לא חושב שאני אצעיר לנצח או שאני אחיה עד 120, אבל התכנון שאני עושה כבר, עכשיו זה כבר הפעם השלישית שאני עושה את זה, אוקיי? כשאני אגיע לפעם הרביעית זה יהיה שנה שלמה. וזה עושה לי מיקוד מטורף. עכשיו, הרבה מהאנשים שואלים, רגע אחד. אתה מתכנן, יופי, אבל יש חיים שקורים. אוקיי, יש דברים שנתקיים לנו בחיים מדי פעם, מה קורה אז? אז נכון, החיים קורים ודברים קורים מסביבנו, ולפעמים עפים מקורקינט ושוברים יד, וזה מה שקרה לי. נסעתי קורקינט חשמלי בתל אביב, ועפתי, נפלתי על היד וכנראה שברתי פה את העצם, זה עדיין הולך לבדיקה של אורתופד השבוע, שוב. חיים קורים, בנקים, יד שבורה, לקוחות באים, לקוחות גדלים, לקוחות אחרים הולכים, הכל טוב, הכל בסדר. זה חלק מהתנועה שלנו בעולם הזה, חלק מהדברים שקורים לנו בעולם הזה, זה התנועתיות הזאת, דברים משתנים, שום דבר לא נשאר קבוע, וזה מה שיפה. אבל תחשבו על הרעיון הזה שאם יש לכם תכנון והוא קצת נדפק, מה המצב שלכם, לעומת אם אין לכם תכנון בכלל. מי שאין לו תכנון בכלל, הוא כאילו מישהו זרק אותו. תחשבו שעליתם על ספינה, ספינה מהירה, ואתם לא שמתם חגורת הצלה, אוקיי? עליתם על ספינת מרוז כזה, ולא שמתם חגורת בטיחות אפילו. הגל הראשון שיבוא פשוט יעיף אתכם החוצה מהספינת מרוץ הזאת. אבל אם תכננתם את זה כמו שצריך, אז ידעתם שאתם נכנסים לספינת מרוץ הזאת, אתם גם שמים חגורת הצלה, ואתם גם שמים חגורת בטיחות, אז כשהגל הראשון יעבור, אתם תזוזו קצת, תעופו אולי קצת מהכיסא, אבל אתם עדיין תישארו בתוך הספינה. וזה הרעיון של לתכנן, כשאתם מתכננים, ולכן אני גם נותן את התוכנית הזאת, E2A, זה E2A 2019, זה בביטלי, אוקיי, הלינק זה http://, bit.ly/E2A2019, תיגשו לשם, עד סוף יוני, עד סוף מאי, אתם מקבלים גם מי שנכנס לתוכנית הזאת, ורוכל שאתה מקבל גם פגישת ייעוץ חינם, כל הדברים שלכם נמצאים שם בפנים, יכולים להצטרף, נזמין אתכם להצטרף. התוכנית הזאת, השיטה הזאת פשוט עוזרת לי לתכנן דברים. אז נכון, עכשיו אני מתכנן שלושה חודשים, אבל כשאני אבוא לתכנן בתוך השלושה חודשים את הדברים, אני אשתמש גם בשיטה הזאת של E2A, כי היא יודעת להביא אותי ממה שאני רוצה לברוח ממנו למה שאני רוצה להגיע, וככה גם המוח האנושי עובד. אנשים מתחלקים בין אנשים שבורחים, עושים פעולות בגלל שהם בורחים ממשהו, לבין אנשים שעושים פעולות בגלל שהם רוצים להגיע לאיזשהו יעד. ומבחינת החלוקה, אנשים שואלים אותי פה, אם אתם שומעים אותי טוב, דרך אגב, היה לי בעיה באוזניות, אם אתם שומעים אותי טוב, אז רק תכתבו כן פה למטה, כדי שאני יודע שאתם שומעים טוב, אני רואה פה לא מעט אנשים על השידור. אז כן, מעולה, יופי, אנשים שומעים. מצוין. אז כמו שאמרתי, יש אנשים שמונעים, כאילו, ההנאה שלהם בחיים, הנאה, בעין, התנועתיות שלהם בחיים, נובעת משתי אופציות. או שהם בורחים ממשהו, מאיזו סיטואציה, או שהם רודפים, או רוצים להגיע לאיזה יעד. עכשיו יש אנשים שיגידו לכם, אני רוצה, אולי זה אתם, אני רוצה לעשות מיליון שקל בחודש. אוקיי. סבבה, כדי לעשות מיליון שקל בחודש, אתם צריכים משהו כמו 830 אלף שקל
מיליון שקל בשנה זה 800, זה 83,000, נכון? כן. כן, 83,000 שקל בחודש, אוקיי? זה כדי לעשות מיליון שקל בשנה. מי שאומר על 100,000 שקל בחודש, זה 1.2 מיליון בשנה, בסדר? אבל כדי להגיע ליעד כזה, אתם צריכים לתכנן אותו, אוקיי? זה לא סתם ייפול עליכם, אתם צריכים לתכנן את הצעדים שלכם, לדעת בדיוק מה אתם עושים כדי להגיע ליעד הזה. זה אנשים שמונעים מיעד, מדסטיניישן, אוקיי? רוצים להגיע כאילו ליעד עצמו. הם רוצים להגיע לאיזשהו מקום. אנשים שמונעים מפחד, אנשים שאומרים, אני לא רוצה יותר את המינוס בבנק, אני לא רוצה שיגידו לי מה לעשות. נשבר לי כבר מהבוס הזה, אני שונאת ימי ראשון בגלל הצבא, בגלל הבוס, בגלל כל מיני דברים כאלה. אני התחלתי לאהוב את ימי ראשון. למה? בגלל שיום ראשון נותן לי דרייב מאוד מאוד חזק. סליחה כן. באזור של נתב"ג, לא יודע אם אתם רואים את המטוס. עוד רגע תראו אותו. אופה. הנה, עכשיו רואים אותו נראה לי, כן? הנה. מאוד מאוד כבד המטוס הזה. אז... כמו שאנשים טסים במטוס, הם לא צונחים בנתב"ג ואומרים, טוב, אני רוצה לטוס. הם לא יכולים לעשות את זה. מה שהם כן צריכים לעשות זה להיכנס, לקנות כרטיס, להרוס מזוודה, להגיע לנתב"ג לפחות שעתיים או שלוש לפני, לעבור בידוק, לעבור בדיוטי פרי, לקנות או לא לקנות, זה החלטה שלהם, לעלות על המטוס ואז להגיע ליעד שבו הם רוצים, אליו הם רוצים. יכול להיות שהם בורחים מהארץ, או בורחים מאיזה לחץ שהיה להם בארץ ויוצאים לחופשה, ויכול להיות שבכלל היעד שלהם הוא מה שמניע אותם. הם רוצים נגיד לצאת לחופשה בזנזיבר, אז הם, החופשה היא בראש מעייניהם, זה הפוקוס שלהם. ולא ממה אני בורח, אלא לאן אני רוצה להגיע. אין תשובה נכונה בעניין הזה. זה פשוט מוח אנושי של אנשים בכל העולם, שפשוט מונעים משני הדברים האלה. ולכן התכנון של המערכת הזאת שאני מציע לכם, E2A, אני עוד השבוע עוד יציע אותה, נראה לי שב... כן, לקראת סוף השבוע הזה, כשאני אסיים לתכנן, אתם תחשפו למערכת חדשה ומיוחדת מאוד שאתם הולכים להיחשף אליה. אבל זה לא לעכשיו. אז E2A 2019, יכולים להצטרף, 58 שקלים זה עולה. נכנסתם פנימה, יש לכם איזשהו מכתב ממני. תקראו אותו, תעברו על הדברים. תצטרפו ותוכלו עד סוף יוני לקבל איתי פגישה ללא עלות. אז אם יש לכם שאלות, מחשבות, עוד שאלות למה אני עושה את מה שאני עושה וכולי, איך אני עושה את זה וכולי, כל השאלות שיש לכם אתם מוזמנים לשלוח לי פה בעמוד למטה או כאן על הלייב הזה. אני הייתי חגי שוהם, שיהיה לכם אחלה שבוע, יום ראשון מדהים לכולם, אוהב אתכם מלא, יאללה ביי.